זה בית חולים עכשיו, אני אומר לך. מה כל זה? מה זה צריך להביע? רק צחקנו קצת, המנהלת, הכל טוב. כן, רק צחקנו, לא יכול לגבי. אני מתאר, בשתפה פה, ירוק. בופה, אני רוצה לשמוע ממך, מה קורה פה? זה חמור מאוד רבותיי. אני לא אסבול אלימות בבית ספרנו. כידוע לך מה רס"ר פנית נשק קבלת חי בית הספר כתבו שנופק מצדך. אתה רוצה שתתקשר אל אבא שלך? לא, מנהלת, באמת, רק צחקנו, אני מבטיח. שלא תחשוב שאני חייב לך משהו עכשיו, כן? לא חשבתי שאתה חייב לי משהו, כן? כן, אנחנו בסדר. תודה. אבא זה בסדר. כן לשלום! לא לאלימות! כן לשלום! לא לאלימות! Make love not war! כן, כן, make love! אם הבוקר מתעורר אל הדרך מתמכר, נוסע נוסע מסביב הרבה ירוק, זה נוגע כך בצחוק, זה רגע מתוק זה. איך לזוז בין השבילים שרקמו בי השנים, ברדיו שוקע להמתיק שוב בשתיקה, שוב בדרך הפריחה ושוב זה נוגע, ובלילות עיניים דומעות, שפתיים לוחשות אלייך אלייך, ובימים פנים אל מול פנים, אני באמצע החיים ועוד בלעדייך. רציתי לומר לך משהו, אני רציתי... מה יש לנו כאן? זה לא עניינך, ברור? כן, התחלת להגיד לי משהו? כן, אני... אני שומע אתכם! זה לא... שוב פעם אתה... טוב, איפה היינו? כן, התחלת לספר לי משהו. כן, זה... לא משנה. אני אומר לך בפעם אחרת. ביי. ביי, בובי. עכשיו שהוא מרדר. פדיחה. אסף,
ברור שכן. אחי. חושבת את עצמה. לי לא נראה שגליה. גם שמעתי גיא. בחיי. באמת? אני בהלם. בואו נעשה עליה חרם. חרם על גליה. חרם על גליה. חרם על גליה. חרם על גליה. היי מיקה, בא לקניון אחר כך? אמיר, רוצה לראות את המשחק החדש שקניתי? לא. למה? אני לא מדבר איתך, אף אחד לא מדבר איתך. עושים עליי חרם! שתגידי! מה? זה נכון? עושים עליי חרם? מה? למה עושים עליה אחרת? מה קרה? למה גליה בוכה? כי אנחנו עושים עליה חרם. למה? סליחה? אם זה לא ברור לך, אז כדאי שתחזור. כן, תחזור. לי נשמע כאילו אין לכם מושג על מה אתם מדברים. סתם רכילות. נו, שמישהו יגיד לי מה היא עשתה לכם. עשתה. כן. ואם אתה לא איתנו, אז אתה נגדנו. אני לא נגד אף אחד. כן, לבחור צד. אני לא מוכן לעשות חרם על אף אחד. מה, אתם ילדים קטנים? אתה עוד תצטער על זה. בושה לחלקה. לא קרה גליה. לא קרה כלום, באמת. אל תציעו להם גליה, הם לא מבינים מה הם אומרים. All you need is love. Ta-ta-da-da. All you need is love. Ta-ta-da-da. All you need is love. Love, love, love is all what you need. טוב, תרגיע קצת, מה? עצב, אל תהיה כזה משפיץ בחוד. בוא ותצטרף. כן, אבל אתם יודעים שעוד מעט מסיבת סיום ואחר כך נפרדים. איזה פרס? כל המקומות שבהם היית, עולמות שראית וגילית, כל השאלות שבדרך שאלת, לפעמים לא העזת לגלות. כל הדרכים נפתחות לפניך, מתגלות מול עיניך בחייך. כל התהיות נעלמות ברגע, ועכשיו ברור מה חשוב ומה פחות. אורות מהבהבים בשתי שניות, חולפים חיי אל מול עיניי קולות מזמן אחר. הלב אומר להתעורר מהר. כל הזיכרונות, הדמעות שבכית, שניקו את פניך מהתום, כל
כמה זמן לא התמתחתי. Good morning! בוקר טוב, מורה. אני מקווה שהתחממתם כמו שצריך. כן, המורה. כידוע לכם, אנו מתכוננים למסיבת הסיום שתתקיים בסוף החודש, ואני מזכירה לכם שזאת אחריות של כל אחת. מיקה, יכול להיות שיש לך מסטיק בפה? ואני מזכירה לכם שזאת אחריות של כל אחת ואחת מכם להתאמן בבית ולזכור את החומר. המורה, אני התאמנתי כל יום אחרי הלימודים. כל הכבוד, עדי. המורה, אני לא הייתי בשיעור הקודם. בובי, אתה יודע שזו אחריות שלך להשלים את החומר. למה הוא אמר את זה? טוב, בואו נתחיל במטות מכם. 5, 6, 7, 8, גולם בוקר, זכר יוצא, סלייד לימין, פרפר יפהפה, מייקל ג'קסון 3, 4, סיכון חילוף מהשפע, קיקבול צ'יינג', סיבוב בשביל להתכנס, ימין, שמאל, ימין, דרקון, יורד את יכולה אש. להדגים קצת יותר לאט? כן, בובי, מה לא מובן? אני לא מבין את התנועה שאחרי מייקל ג'קסון. אוקיי, כולם, ממייקל ג'קסון. 5, 6, 7, 8, מייקל ג'קסון 3, 4, סיכול הילוף מהשפע. קיקבול צ'יינג', סיבוב בשביל להתכנס, ימין, שמאל, ימין, דרקון, יורד התנועה אש. הזאת אני לא מבין. מה הבעיה? דרקון יורק אש. אני דווקא די טובה מקרנה אם היא רוצה. דרקון יורק אש. אש, אני רוצה לראות אש, חברים, אתם דרקון, אתם יורק אש, אתם אש בעיניים, אש, לראות אש, אני רוצה לראות מכם אש. טוב, לא יותר מדי שלא תפרפו לי פה את הבית ספר. טוב, לצעוד קדימה משחקי השף, יונחי, בנאלי על הכתף, לפתוח, לסגור, אגרוף, זיקוק. אוף, לא הולך לי, אני לא מצליח כלום. כדאי שנפסיק לפני שכולם יצחקו עלינו. תנסה שוב, בובי. קדימה בובי, אתה מסוגל, תנסה שוב. אין טעם. אנחנו כישלון. שום דבר לא יצא מאיתנו. כן, בובי, אנחנו נשב ונחכה לך ככה כל היום? קום, בובי! אנחנו לא מתייאשים! לא, הכי טוב לי לשבת כאן. כן, פה נוח, לא צריך להתאמץ. המורה, אפשר ללכת לדבר עם בובי? בזריזות רבה. הנה רועי בא לעזור. ממשיכים. הנה רועי בא לעזור. איזה כיף. אין דבר יותר משמח מחבר טוב. אני לא מצליח, אין מצב שאני אעשה את זה. ברור שתעשה את זה. זה קטן עליך. ניסיתי כבר. בובי, אתה יודע שלא תמיד מצליחים בניסיון הראשון. אם תעשה את זה שוב ושוב, בסוף תצליח. לא. מה אם כולם יצחקו עלינו? והמורה לא תיתן לנו להשתתף בריקוד. בובי, זוכר בכיתה X שנכשלתי במבחן באנגלית? איך ישבת איתי ולימדת אותי ולא נתת לי להיכשל? עכשיו זה אותו הדבר, אני לא אתן לך להיכשל. קדימה, בוא, נעשה את זה ביחד. קום בובי, אתה יכול! קום בובי, אתה מסוגל! קום! אוקיי, כולם, from the top. תהיו טובים, אני מסתכלת עליכם. 5, 6, 7, 8. גולם בוקר, זחל יוצא, סלייד לימין, פרפר יפהפה, מייקל ג'קסון 3, 4, סיכול הילוף מהשפע, קיקבול צ'יינג', סיבוב בשביל להתכנס, ימין, שמאל, ימין, דרקון יורק אש, לצעוד קדימה משחקי השף, יונחי, בנאלי על הכתף, לפתוח, לסגור, אגרוף, זיקוק. גדולים! כן! אמרתי, צרפת לנו תרגיל יפה מאוד. בכל מספר, שמחה. ריקודים. יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יגע בנו, משהו ייגע בנו ולא יהיה ממה לחשוב, וזה יבוא כמו כף חרוט על כף יד, זה יבוא בטוח בעצמו כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו, זה יבוא
והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה הידיים הקפוצות יתארחו והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. להיות שלם עם עצמו יום אחד זה יקרה בלי שנרגיש משהו ישתנה, משהו יירגע בנו, משהו ייגע בנו ולא יהיה ממה לחשוב, וזה יבוא כמו קו חרוט על כף יד, זה יבוא פתוח בעצמו כאילו היה שם תמיד וחיכה שנבחין בו, וזה יבוא, אתה תראה הידיים הקפוצות יתארחו והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. אתה תראה הידיים הקפוצות יתארחו והלב השומר לא להיפגע יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל. להיות שלם עם עצמו רוצה לברוח והכל נראה אפור, יש מקום בו תראה אחרת את כל הצבעים שרק תחלום. אם החיים הם מנהרה של חושך כמו חידה שאין לפתור, תרים מבט תסתכל קדימה, העולם יראה לך את האור. תמיד תזכור ישנו מקום בו אתה לא לבד, תצלח, תרקוד, תשיר, תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה, כבר לא בצד, לא עוד לבד, כל אחד פה מיוחד, כל אחד פה מיוחד.
נפוץ, תן לעצמך להיות אתה. כבר לא בצד, לא עוד לבד, כל אחד פה אלופים, אלופים, אלופים. שבו, שבו, שבו כאן, אתם לא הולכים עוד לשום מקום. מדהימים, פשוט אלופים, כל הכבוד לכם. אני כל כך גאה בכם. שבו, שבו. אז כפי שראיתם, כיתות ו' שלנו, מגיע להם מחיאות כפיים. אתם יודעים, במסגרת המסע האישי, כל ילד בוחר במה הוא